החיים לימדו אותנו להאמין באור בקצה המנהרה. אבל במנהרה הזאת, אם יש אור בקצה, דרוך את הנשק. אם אתה מזיז אותו, בום! זה הבוקר האחרון של המילואים שלי. אני יודע. בערב יש לבת שלי בת מצווה, ואני לא מתכוון לפספס את זה. זה כל הזמן מתפתף. טוב, הרגת אותנו, תביא אחד. סתום את הפה, תן גם לו אחד. נוגע בזה. זאת פקודה! אתם בושה במדינה שלכם! מעניין במי תבחרו, בחמאס או בחמאס? לא, כי אצלכם כל פעם ביבי אחר!